למעלה זה בית השיטה, אז בית השיטה, אין חרוד, אתם יודעים, זה כבר לא קיבוץ אחד, זה פה למטה, ממש, מתחתנו. זה למטה, למטה זה אין חרוד, יש מאוחד ויש איחוד, והם עדיין שני קיבוצים, קצת שמאלה, גבע, וגבע זה הגבעתרון, נכון? הלהקה מפורסמת, גבע זה הגבעתרון, וקצת הלאה כפר יחזקאל. גבע זה קיבוץ, אין חרוד זה קיבוץ, בית השיטה זה קיבוץ, כפר יחזקאל זה מושב. בתוך העמק קמו גם קיבוצים וגם מושבים. מה ההבדל בין קיבוץ למושב? שקיבוץ היה שותפות ובית ילדים וחדר אוכל, מושב זה משק יותר פרטי, פרטיות יותר, אם כי יש גם איזה אגודה שיתופית, בדרך כלל איזה קואופרטיב. בקיצור, הקיבוץ יותר עשיר. לא, היום כל הקיבוצים מופרטים, זה כבר דומה יותר למושב, ליישוב קהילתי. יפה. עכשיו, גמרנו זיהוי מטרות, כולם אם כן מזהים. מה יש לנו יותר באופק? באופק יש לנו כמובן, אנחנו פה למטה, ובאופק יותר רחוק יש לנו את היישובים שעברנו. זוכרים את שני המושבים? לא, רמת צבי ומולדת. מולדת ו... אתם רואים, יש כאן רמה. הרמה הזאת נקראת מעל העמק. העמק עולה ומגיע לרמה. זאת הרמה הזאת, רמת יששכר. רמת יששכר. למה היא רמת יששכר נקראת? למה היא נקראת רמת יששכר? שבט יששכר, בדיוק. בחלק המזרחי של עמק ישראל ישב שבט יששכר. בחלק המערבי שבט עמק, שבט זבולון. צפונה יותר נפתלי ואשר, אבל זה כבר הגליל. בעמק יששכר במזרח, זבולון במערב. הרמה הזאת נקראת רמת יששכר, ושם באופק אנחנו רואים את שני מושבים, מולדת יותר הימני ורמת צבי. יש שם גם כפר ערבי. מולדת זה הכי ימני, באמצע רחוק זה הכפר טייבה, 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 יש מלא טייבה. למה זה טייבה? מה זה טייבה? הייתה כאן כנראה בתקופת התנ"ך, היה יישוב בשם, איפה שיש טייבה? עופרה. ועופרה, אתם מכירים את העופרה בערבית, בלערבי, עפרית, זה ג'ין, זה שד, עפרית. ולכן, בכל מקום שהיה יישוב יהודי בשם עופרה, אז הערבים שינו את שמו לטייבה. אז יש לנו טייבה פה, טייבה שם, גם על יד בית אליש טייבה, ועל יד, ממש על ידו יש עופרה. רמת מולדת בצד ימין, טייבה ורמת צבי. אז יש לנו ממש קצת הלאה באופק, אתם רואים שם שטח גבוה וירוק, זה כבר כוכב הירדן. מה זה כוכב הירדן? האחוזה של מי? כאוכב אל הווא, האחוזה של מרר ציון, אחוזת שושנה. אז הנה אתם רואים, אתם רואים שהגליל התחתון, בדיוק, אנחנו, העמק הזה הוא כאן צר, עמק חרוד הוא צר. מעל עמק חרוד יש רמות בזלתיות, רמות, רמת, הקרובה ביותר אלינו היא קטנה, רמת צבעים, רמת יששכר ורמת כוכב. אנחנו עברנו בכביש שנסענו מכיוון תמרה לעין חרוד, עברנו בעצם שלוש רמות. לא כל כך שמנו לב, עלינו קצת ירדנו, עלינו קצת ירדנו, שלוש רמות. אז אלה רמות הגליל התחתון. מולדת זה פה, מושב מולדת. זה התנכים הצפוניים. לא, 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 בתנכים לא, לא חושב. אני מדבר על התנכים הדרומיים. שם יש, אין מולדת. אין, ודאי ש... אז מה זה, בעברית שם? לא, שם יש, בתנכים, יש, מה יש שם? יש דבורה, חבר, ברק, אדירים, גדיש, מלאה, אומן, ניר יפה, יעל, מיטב. אין מולדת. בתנכים פה אין מולדת. גבירותיי ורבותיי, לאן הגענו? לשאול. אנחנו נמצאים על הר שנקרא הר שאול. עכשיו אנחנו מתארים את הקרב. דוד זכריה אמר, תתאר בדיוק את הקרב, נכון? אז תנו לי תנך, קודם כל תנך, את התרמיל. תביאו לי את התרמיל.
את התרמיל, יפה. בוא נחזיק, תעזור לי להחזיק את התרמיל, תחזיק, אוליאל, תחזיק. כן. לא, אני רוצה... אתם צריכים את התנ"ך שלכם. אני קודם כל מכניס את האטלס. זיהינו את היישובים פה בעמק חרוד וברמת יששכר. יפה. עכשיו, מה אנחנו מוציאים מפה? תנ"ך, ותוציאו גם... וואה, נקרא לי התנ"ך. ו... הנה, זה הכריכה שלו, כן, צריך לתפור אותו כבר. ו... בקיבוץ יבנה יש גרחייה. ומה שאני עוד רוצה, אני מחזיק גם את השיר של... יש לכם בכיסים את השיר של אלתרמן? מיד נקרא אותו. קודם כל, תנ"ך. אני מתנצל שאנחנו, אין לנו כאן ספסלים. כשאני אהיה, לא צריך להגיד כש. אם אני אהיה ראש ממשלה, אני אדאג שיהיו פה ספסלים וסככות ואתר... בקיצור... תנ"ך, יאללה. אני אומר לכם את האמת, לפני בדיוק, הנה עכשיו מציינים 20 שנה, 21 שנה שביבי נהיה ראש ממשלה, אני הכרתי אותו בדיוק לפני 30 שנה, הביקור הראשון שלו אצלנו, אצל אחותי, בטבעון, ישר לקחתי אותו לבית שערים. אמרתי, תראה, אני אראה לך ארכיאולוגיה וזה, לקחתי אותו לבית שערים, ואני זוכר שהוא עמד, אתם זוכרים, סיפרתי לכם שם, הוא עמד על סלע ואמר, כשאני אהיה ראש ממשלה, אני זוכר ברוש, אמרתי, וואלה, מה אתה, מי אתה, מה אתה, ילד, אתה כשאני אהיה ראש ממשלה. מה אתה מתנפלה? לא, עברו 7-8 שנים, נהיה ראש ממשלה. מה? הוא היה עוד עבד ב... לא, איך שהוא הגיע מאמריקה, עוד לפני רים. לפני רים, איך שהוא הגיע מאמריקה. טוב, עכשיו להגיע למלחמה. לא, זה היה רים, ואחר כך זה היה לפני. אנחנו מתחילים, קודם כל, בואו נראה איפה חונים הפלישתים, ואיפה אני פותח שמואל א', למי שיש תנ"ך, יכול לפתוח שמואל א'. קודם כל הם התחילו באפק. למה הם היו שם באפק? בדרך לצפון, הם בדרך מים, מעיין, מעבר, שם הם מתארגנים. שם כל הגדודים מתרכזים, והם נעים צפונה. עכשיו תשימו לב, איפה רכבת העמק? הנה רכבת העמק. הטורקים חזרו, רכבת העמק, הטורקים חזרו. זה הטורקים, כן, הטורקים חזרו. רכבת העמק, יפה מאוד, כל הכבוד. אני רוצה להגיד לכם שבאמת רואים איך מדינת ישראל מתפתחת, צומחת, גדלה, זה באמת דבר נפלא. אני עכשיו פותח, קודם כל, איפה, אז מי אפק? הם נעים צפונה. שאל אותי גבי, באמת בצדק גמור, גבי, אני חוזר על השאלה שלך, איפה השכל של שאול? אם נא צבא, הוא יודע שהמטרה של הפלישתים להגיע לעמק ישראל ולהשתלט על עמק ישראל. איפה אתה תתקוף אותם? מה, אתה תחכה פה שלתקוף אותם? עמק ישראל זה שטח אידיאלי בשביל הפלישתים. יש להם רכב, מרכבות, סוסים. איפה? ואדי ערה, תפוס אותם בעמק, תעשה להם מערב, כמו יהודה המכבי, כמו יהושע. תחכה להם שם במערב, תפרוס את הכוחות שלך, טק, תתקוף אותם, תבלבל אותם, תעיף אותם. הנה אנחנו רואים את ההבדל בין שאול לדוד. דוד תמיד יודע להתחכם, תחבולות, מערבים. כך גם אחר כך עושה יהודה המכבי, החשמונאים. כך גם במלחמת ששת הימים, מה עשינו להם? אנחנו הפתענו אותם, תמיד תיזום, תפתיע, תתקוף, אל תחכה. כן, הוא... אבל כן, אבל בעמק אתה יכול... העמק צח שעברנו. דווקא אתה עצמך אמרת, שהדרך הטובה ביותר לתקוף מאחר למטה, אם להם יש... כן, אבל בוואדי ערה הם נכנסים לתוך וואדי ארוך וצר, ואז הם שרוך ארוך. איפה? על הערים של וואדי ערה? מזה שני צדדים. תעמוד באום אל פחם, תעמוד בערערה, תעמוד במושרפה, ותיפול עליהם, תתקיף אותם, תבלבל אותם. בבקשה, הנה דוגמה של חוסר היוזמה וחוסר ה... כן, אין ספק, גבי, התשובה היא, התנ"ך רוצה כל הזמן להראות את ההבדל בין דוד לשאול. למה שאול? הסיבה היא לא שהוא לא טקטיקן טוב, אלא מה קרה כשדוד כל הזמן מצליח, מה כתוב בתנ"ך? והשם? כשהשם איתך, הכל הולך לך. וכשהשם לא איתך,
שום דבר לא יעזור. שום דבר לא יעזור. אז זה באמת, אבל זאת הערה טובה. אני ממשיך הלאה. הפלישתים אם כן מתקדמים, מאפק, הולכים לאורך דרך הים, המטרה שלהם להשתלט על עמק ישראל, וואי וואי וואי, ואיפה הם חונים? בסופו של דבר, הם מתמקמים, אני קורא לכם בפרק כ"ט, ויקבצו, סליחה, בפרק, זה צריך להיות בפרק כ"ח, ויקבצו מחניהם לצבא, לא, זה צריך להיות כבר בלמד, בלמד, מה כתוב בלמד? זה גם לא כתוב בלמד, זה כתוב בלמד א', תפתחו את התנ"ך, הכל בלמד א', איפה הם חונים? לא, אני חייב, איפה הם חונים? כאן בעמק ישראל, הם מגיעים לעמק ישראל. איפה הם חונים? אני רוצה ש... ויקבצו, הנה, ויקבצו... זה לא הפסוק הזה, אני רוצה את הפסוק. לא, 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 לא. איפה הם חונים? אני רוצה שאתם תעזרו לי. אפקה. לא, אפקה זה הם עברו, הם עברו את אפקה. היינו באפקה. אבל, נו, אתם רואים, אתם רואים. לא, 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 לא. הם חונים בשונם, תמצאו לי את שונם. אני רוצה שהם חונים... אז זה אולי קצת קודם, הם חונים בשונם. לא, זה צריך להיות... מה? כ"ט זה התחלה. כ"ח ד', בואו נראה רגע, הנה עזרתם לי. כ"ח ד', כן, סליחה, בטח. ויקבצו, אתם רואים זה? ויקבצו פלישתים, כ"ח, פסוק ד', ויבואו ויחנו בשונם. ויקבוץ שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע. אז עכשיו, שונם זה איפה שאנחנו היינו. שונם היא הכפר סולם, סונם, למד ונון מתחלפים, בית אל ביטין, ליפתה, נפתוח, מזהים אותם, יש שם כפר ערבי על יד אנדור, יש כפר ערבי בשם סולם, והוא מזוהה כשונם. כאן גרה האישה ה... שונמית, זה שונם, צפון עמק ישראל. כלומר, הם מתמקמים בצפון העמק, מדוע? כי איפה חונים, איפה חונה שאול, ויקבוץ שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע. שאול חונה פה על ההר. עכשיו אתם תגידו לי, למה הוא חונה פה בגלבוע? אחת הסיבות, אם אתה על הר גבוה, יש לך, אתה יכול להפתיע ולרדת במהירות ולתקוף, אבל זאת לא כנראה הסיבה העיקרית. הם בשונם, זה רחוק, הוא לא יכול להפתיע אותם. הסיבה העיקרית, שאול מפחד מהם. על הגלבוע, המרכבות של הפלישתים לא יעילות. תראו את הסלעים, אתה יכול על סלעים כאלה לנוע עם מרכבות? אפילו לא עם סוסים, הסוסים יפלו פה. זה מקום אידיאלי לסיירת מטכ"ל, גולני, חי"ר, אבל זה לא טוב למרכבות של הפלישתים. הם זוכרים עם רכב ברזל, כל מלאכת הברזל, לאן ירדו בני ישראל ללטוש איש את מחרשתו, לאן? לפלישתים. הם עם נשק ברזל, רכב ברזל, הם כולם עם רכב ברזל. רכב הברזל של הפלישתים מופיע בכל הציורים של רמסס השלישי, הקרבות במצרים. הפלישתים עם רכב ברזל, מרכבות. אני פה לא רואה את התיאור שלו. מרכבות, ודאי, תכף תראה מה קורה. עכשיו, יש דרך אגב קושייה שמתרצים אותם, כי במקום אחר כאן כתוב, אוי, אף לי, במקום אחר כאן כתוב ששאול חונה על העין בישראל. איפה זה כתוב? תמצאו לי. אז במקום אחד כתוב על העין בישראל. איפה זה כתוב? אז בפרק כ"ח פסוק ד' ויקבוץ שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע. אבל איפה כתוב שהוא חונה על העין בישראל? זה כ"ט פסוק א', ויקבצו פלישתים את כל מחנה מפקה, וישראל חונים בעין אשר בישראל. זה דבר נפלא, שימו לב. כאן כתוב ויקבצו פלישתים את כל מחנה מפקה, ואז ישראל חונים בעין אשר בישראל. כלומר, כשהפלישתים באפק, שאול עוד יש לו אומץ.
הוא חונה למטה בעין ישראל. למה הוא חונה למטה? פלישתים רחוקים. ולמה הוא חונה למטה על יד המעיין, מעיין ישראל? כי אתה צריך מים. אבל ברגע שהפלישתים מתקרבים ונכנסים לתוך עמק ישראל בשונם, אז הוא עולה לגלבוע. דוד, יפה. אז זה התירוץ לדעתי הפשוט. יש כאלה שמתרצים את זה ואומרים, לא, המחנה העיקרי היה פה על הגלבוע, והיה עוד איזה מחנה קטן ליד המעיין שסיפק מים, ללוחמים על ההר. יכול להיות גם זה וגם זה. על כל פנים, ברור לגמרי שברגע שהפלישתים מגיעים לעמק ישראל, שאול עולה על ההר, ועל ידי כך הוא נמצא בעמדה שהוא פחות חושש, הוא לא מוגן, הוא הרבה יותר מוגן. ואז הפלישתים עושים לו תרגיל. וכאן אנחנו מגיעים לפרק למד א', ופלישתים נלחמים בישראל. יכול להיות שהמלחמה התחילה אי שם פה למטה, ממש לרגלי ההר, אבל שאול וינוסו אנשי ישראל מפני פלישתים. לאן הם עלו? אל הגלבוע. הם אמרו, אנחנו עולים לגלבוע, המרכבות של הפלישתים לא יעילות, פה לא יתפסו אותנו. ואז, ויפלו חללים בהר הגלבוע. לא כתוב בתנ"ך מה הם עשו, אבל מסתבר שהפלישתים האלה הם לוחמים, לוחמים. מה הם עשו? ירדו מהמרכבות ורצו עם החיצים, עם הקשתות. כלומר, זה מה שנקרא חרמש. אתם יודעים מה זה חרמש? חיל רגלי משוריין. הם נוסעים על נגמשים, פעם על זחלמים, במלחמת ששת הימים קראו לזה חירם, חרמש. מה זה חרמש? אתה על זחלמים. אבל ברגע שאתה מגיע, שאתה על זחלמים לא יכולים להתקרב או להתקדם, אתה יורד מהזחלמים, פורק, ואתה חיר. אתה מסתער כמו חיר, זה חרמש. כלומר, הפלישתים התכוננו לאפשרות הזאת, והכינו על המרכבות, אולי בנוסף, הכינו גם חיר. ברגע שהמרכבות הגיעו לרגלי ההר, איפה שהתחלנו לטפס על הגלבוע, עין חרוד, הנה פה למטה, הם מגיעים פה לעין חרוד, ואז היהודים, בני ישראל עם שאול וכל הצבא שלו, מתחילים לרוץ על הגלבוע, הפלישתים לא פראיירים. טק, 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 הם עולים אחריהם. ומה, שנייה אחת, ומה שכתוב, וידבקו פלישתים את שאול ואת בניו. מה פירוש וידבקו? רצו אחריהם והשיגו אותם. כלומר, גם בחיר, הפלישתים היו יותר טובים. ברק מזנק מבעלה. אבל ההבדל הוא שברק מזנק, והוא מזנק על מרכבות. בעצם הוא עשה התאבדות, כי המרכבות בעצם בעמק הן יעילות, היו יכולים להשמיד אותם צ'יק צ'אק, כאילו חיר מסתער על טנקים. אבל שם היה נס. שם היה נס, פתאום גשם, המרכבות נתקעות, הם יורדים, טובעים בבוץ, היה נס. אבל פה לא היה נס. למה לא היה נס? ולא ענהו, השם לא ענהו, לא בנביאים, לא באורים, לא בזה. לא היה נס כי בני ישראל לא היו ראויים, כי שאול לא היה ראוי. כשעם ישראל לא ראוי, הוא לא מקבל ניסים. בששת הימים קיבלנו ניסים, כי היינו ראויים. ביום כיפור היו לנו ניסים, אבל ביום כיפור חטפנו מכות קשות, כי היה צריך גם להעניש אותנו, כמו שעל גאון לבך התגאינו. היום בערב אני מבטיח לכם, אתם תראו בתוכנית של ערוץ 10, אני לא ראיתי את התוכנית, ראיתי גם רק פרומו, אבל אני מבטיח לכם שמה שיראו אחרי 50 שנה, אנחנו ואנחנו, אנחנו הטייסים ואנחנו המתכננים וחני ותוכננו וזה נועזים ופה פה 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 מילה אחת לא, היה כאן גם משהו שלא תלוי בנו. תגיד איזה מילה של ענבה, הרדאר הירדני לא עבד, הרביעייה של המיגים לא עלתה, הגנרל אמר היה באוויר, זה היה, הוא עשה, לא התעורר, זה עשה מסיבת ניס, היו דברים שלא היו תלויים בנו. דרך אגב, אתמול שמעתי, פעם ראשונה לא ידעתי את זה, שישראל התכוננה לפוצץ מתקן גרעיני בסיני. זה בעיניי הוכחה שהם ידעו שעלול להיות מצב שחיל האוויר שלנו יושמד, ואז יפוצצו את המתקן הגרעיני. וזה מה שהיה, אמרתי לכם, ההסתברות, שזה מה שהיה כשהם למטה.
וזה שהם לא עשו את זה, זה לא רק בגלל הגבורה, הייתה גבורה. שמה, שהיה יכול ליפול? שהיה סיכוי שזה לא מצליח? חנניה, לא רק שלא. 99% זה לא היה מצליח. אם הקדוש ברוך הוא, חנניה, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מתערב, 99.9% היה אולי 0.1% שיקרה מה שיקרה. גם זה לא, לדעתי, ההסתברות הייתה אולי 1 למיליון. גם זה לא. ומה שקרה זה בלתי סביר בשום קנה מידה, ואני תמיד מחפש איזה מילה של ענווה. סיפרתי לכם שהראשון שהכניס לתחקיר על מוקד מילה של ענווה לפני שבועיים שלושה, זה מילצ'ן, ראיתם את זה? כתב כוח עליון. וואלה, כוח עליון, בדיוק. תגיד, מילצ'טיין. אמרתי, או, סוף סוף היסטוריון, הוא לא דתי וזה, זה לא חגי בן ארצי. דרך אגב, יש בבר אילן, אני אספר לכם סוד, יש בבר אילן מחר כנס על ששת הימים, היבטים אמוניים ותיאולוגיים בששת הימים. יום רביעי, מחר זה יום שלישי, יום רביעי. אז אני אספר לכם, היה ויכוח, שמעתי ממישהו שבוועדת ההיגוי היה ויכוח אם להזמין גם את דוקטור חגי בן ארצי. כתב על מגילה, נו לו. ובסוף לא הזמינו אותי. אמרו, זהו, פנאטי, הוא כל הזמן דבר, אלוהים, אלוהים, עזוב, הוא לא מבין. הוא מנסה, הוא מתייע. אמרתי לעצמי, 50 שנה קראתי את כל מה שכתבו על ששת הימים. וזה המסקנה. אבל אתם רואים, אפילו בבר אילן מפחדים, מפחדים ממי שיגיד, על השולחן ישים, חבר'ה, אלוהים, פה היה השחקן. זה בא, ויהי השם עמכם, אבל זה תפילה, להגיד בדיעבד, השם הזה... נכון. על כל פנים, שאול כאן מפסיד, תראו מה קורה באמת כאן על הגלבוע, הם רוצים, רצים אחריו, ויקו פלישתים את יונתן ואת אבינדב ואת מלכישוע בני שאול. דרך אגב, יש כאן יישובים, יש כאן מלכישוע, איזה מוסד כזה. ותכבד המלחמה, וכאן מגיע הרגע באמת שעליו אומרים חז"ל גדולתו של שאול. ותכבד המלחמה אל שאול, וימצאו המורים אנשים בקשת, ויחל מאוד מהמורים. אתם רואים, אנשים מורים, הם עוזבים את המרכבות ועולים ברגל עם הקשתות שלהם, בלי המרכבות. ויאמר שאול לנושא כליו, שלוף חרבך ודוקרני בה, פן יבואו הרעלים האלה ודקרוני, התעללו בי, ולא אהבה נושא כליו, כי ירא מאוד, ויקח שאול את החרב, ויפול עליה. וירא נושא כליו כמת שאול, ויפול גם הוא על חרבו, וימות עמו, וימות שאול ושלושת בניו, ונושא כליו גם כל אנשיו, כל אנשיו, כל הצבא ביום ההוא. הפלישתים מצליחים פה לקסח את הצבא של שאול. טרגדיה איומה, באמת קטסטרופה, כנראה אלפים, עשרות, אין לנו את המספר, אבל זה כנראה באמת אסון גדול. חז"ל אומרים, מתווכחים על השאלה, מותר להתאבד, לא, מה זה, שאול נופל על חרבו. וההלכה היא, כן, כבוד ישראל זה עניין של קידוש השם וחילול השם, ומפני חילול השם, שהם לא ייקחו מלך, ואם הוא היה נתפס חי, מה הם היו עושים איתו, כמו עם שמשון? משחקים איתו, מביאים אותו לחוצות פלישתים, תהלוכות ניצחון, כן, בקיצור, ההתעללות הזאת היא חילול כבוד ישראל, וחילול כבוד ישראל זה חילול כבוד השם, וחז"ל משבחים את שאול. זה שהוא התאבד, זה לא רק מותר, זה מצווה. כי כשכבוד ישראל ועם ישראל וצבא ישראל הוא על כפות המאזניים, מותר מצווה אפילו חובה. ולכן חז"ל משבחים אותו. אז כמו ש... חז"ל משבחים אותו על זה שהוא יוצא למלחמה, גם אחרי ששמואל אומר לו, מה, מחר? אתה ובניך איתי, הוא יודע שהוא ייפול בקרב, והוא יוצא למלחמה, הוא לא בורח. גם כאן הוא שומר על כבוד ישראל. אנחנו רואים ששאול, עם כל החסרונות שלו, כבוד ישראל חשוב לו, שלא יהיה חילול כבוד ישראל, שהוא חילול השם. וכאמור, השבח הזה... שחז"ל, שהתנ"ך משבח אותו, בעיקר חז"ל, במידה מסוימת, זה כנראה מה שגרם לדוד, בקינה שלו,
לקונן על שאול ויונתן, הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו, לא נפרדו, לא ברחו, כי כשבורחים אולי נפרדים, לא, הם נשארו ביחד, להילחם עד הסוף, ובאמת כנראה כאן על הגלבוע, חללים בהר הגלבוע, כן. מי שהרג את שאול זה הנער המדיקי. לא, כנראה משהו, בדיוק, חז"ל אומרים שהוא נפל על חרבו, אבל לא מת מיד, אלא פרפר, היה גוסס, ואז עבר הנער המליקי, שאול אומר לו, תרחם עליי, תגמור אותי, ואז הוא גומר אותו והולך לדוד, נכון, נכון. אז זה כמה שלבים, אז זה גם הוא נושא כלים סירב, הוא נפל על חרבו, ואז המליקי מסיים את זה, כן, כן. למה מהצד הזה ולא מהצד הזה? הר שאול, הכי קשה להגיע. לא, אבל כאן כנראה, להפך, כנראה, בשלוחה, קודם כל, זה הר שאול מסיבה פשוטה, כאן יש תצפית מצוינת. אז כאן אני יכול לתאר לכם, הפלישתים נמצאים שם, אתם רואים שם את מולדת ובני צ... איפה שבאנו. מאוד קשה. אנחנו לא יודעים איפה בדיוק בהר הגילו. כאן יש תצפית, אני יכול להראות לך, למטה זה אין ישראל. שם חנה המחנה בהתחלה, אחר כך הם עולים ל... כאן אני יכול לתאר את כל מהלך הקרב. לא רצו לשאול לפי מה שאתה... שמה? פה, בגבעה הזאת, לענות ולהסתער, הפלישתים לא פשוט... יכול להיות שהוא ממש התמקם כאן. אני חושב, לא, אני חושב אחרת, שבניו של שאול כבר נפלו פה למטה. הם חוסמים את הצבא הפלישתי והם מוסרים את נפשם במידה מסוימת, כי לפני שהם עולים עוד למעלה, כנראה שאול עוד מספיק לעלות למעלה, ואז הקרב מתנהל. אלה השערות, קשה לדעת. מה שכתוב הידבקו פלישתים. העבודה היא של הפלישתים היא על ידי קשתים. כן, כי הם עולים על ההר. אתה עולה כאן על ההר, איך אתה תלחם? רצים לך, בורחים כל מיני חיילים, אתה עומד כאן 100 מטר, 50 מטר, אתה יורה עליהם בחץ, גומר אותם. אלה קשתים מומחים. כלומר, אתה רואה שהם התאמנו לא רק בלוחמת מרכבות, שהיא לוחמת שריון, אלא גם בלוחמת חיר. רבותיי, הפלישתים, עם חזק ביותר, הם מגיעים מיוון 200 שנה, איך אומרים, אני לא יודע אם מותר להגיד את הביטוי הזה, 200 שנה הם מנקנקים אותנו. איך אומרים בלשון פשוטה? מכים אותנו, משפילים אותנו, מביסים אותנו. עם ישראל רוצה לגמור, לחסל את הפלישתים, את האיום של הפלישתים, ולכן הוא מבקש מה? מה הוא מבקש משמואל? מלך, אולי מלך יציל אותנו. ואנחנו יודעים מה הבעיה שם, והנה גם המלך הזה לא עוזר. לא רק שהוא לא עוזר, הוא גורם לתבוסה מוחצת, מוחלטת, ואחת הדברים, אתם זוכרים ש... לא, בהתחלה היה ניצחון, אבל הניצחון הזה הוא בעיקר בזכות יונתן, ולא בזכות שאול, ליונתן היו זכויות, אז זה יונתן, אבל אז הייתה עוד התקופה הטובה, כשהוא עדיין לא נזרק, בדיוק. עכשיו זה אחד שסיפרתי לכם במדרש, למה יונתן נהרג יחד עם שאול? בגלל שהוא לא, זוכרים את המדרש? תשלימו, בגלל ש... לא איפה היה החטא של יונתן? לא מחה באביו. לא מחה באביו, באיזה אירוע? בכהננו. בכהננו, בנוב עיר הכהנים. שם חז"ל שואלים, אבנר סרב פקודה, כל הצבא סרב פקודה, איפה יונתן? למה יונתן שם? לא אומר כלום. אבל זה מה שהמדרש אומר, זה מה שהמדרש אומר, שלא מיכה באביו, יונתן. לא מגיע לו מה, מי ש... דוד, תקשיב, אם המלך הולך להרוג את כל הכהנים, מי כאן צריך מסירות נפש, צריך להילחם בשביל הכהנים. ויונתן לא נלחם בשבילה. זה שהכהנים נהרגו, זה שיונתן, אתם יודעים מה? אני אפילו מדמיין את חז"ל אומרים, יונתן, יחד עם אבנר, היו צריכים לקחת את הצבא, ומרד, אנחנו עכשיו, יונתן הוא יורש העצר, אתה רוצה להרוג אותם? אין דבר כזה, אנחנו נהרוג אותך. היה כאן צריך להיות ממש מרד, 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 מרד. עובדה היא שהוא יצא נגד האבא בעניין דוד, שאול רוצה להרוג אותו, למה, מה עשה, הוא אומר לו, מה עשה רע, למה הוא חטא, למה תהרוג אותו, עובדה היא שהוא יצא נגד אביו בעניין דוד, מה עם כהננו? רבותיי,
אני רק מסיים. תשמעו, זה דבר נורא. דוד, אתה רצית עוד להעיר משהו? לא, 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 אנחנו עוד מסיימים, רק נסיים. מה קורה אם... תשמעו, אין ספק שהוא היה חלק, הוא היה רמטכ"ל. הוא לא נהרג, אבל הוא כנראה מאלה, היו פליטים שניצלו. אבנר כנראה היה מאלה שהצליחו לרוץ. אתם זוכרים איך הוא רץ אחרי עשאל? מדביק אותו. לא, עשאל רץ אחריו. עשאל רץ אחריו, אבל הוא אחר כך תוקע אותו. לא רמטכ"ל טוב, מה זה? נכון, האמת היא ש... הוא גם נרדם בשמירה. נכון, זאת שאלה טובה, אבל... זאת שאלה טובה. אבנר לא מוזכר כאן. מסתבר שהוא זה, הוא הצליח לברוח, רץ הכי מהר וברח. לי יש השערה מסוימת. כן, ש? שאול ביקש ממנו לשמור על הבן שנשאר לו בחיים. מה, לשבושת? הוא נשאר בשטח. הוא ידע מה יקרה לו שאול. הוא נשאר בשטח. אמר לו, אתה מאחור. זה מעניין. חשבתי על זה. אתה מאחור, אתה אומר, אבנר שומר על הגחלת, על השושלת. שאול ראה. יפה, דוד אומר, אבנר לא השתתף בקרב, נשאר לשמור על איש בושת. זה מעניין. על כל פנים, מה שקורה, הפלישתים לוקחים אותו. שימו לב מה שקרה. הפלישתים משתלטים על עמק יזרעאל, ואז... כל ישראל אשר בעבר העמק ובבקעת הירדן, מה קורה, מה קורה? ויעזבו את הערים וינוסו ויבואו פלישתים וישבו בהם. כלומר, עמק ישראל, העמק הפורה הזה, נכבש על ידי הפלישתים, בני ישראל בורחים ויבואו פלישתים וישבו בהם. הם כבשו בלי אפייריה אחת, הם כבשו נכון, בלי אפייריה. הם כבשו, לא, היה פה קרב על הגלבוע, היה קרב. על הגלבוע אבל... כן, אבל לא, למטה. למטה לא היה קרב, נכון. ועכשיו, האם המחורת, הנה למטה, אתם רואים את העיר בית שען? הנה העיר בית שען. הפלישתים זאת עיר שהייתה בשלטון מצרי, אתם זוכרים? כנראה גם היא הייתה אחת המטרות של הפלישתים. הם לוקחים, מוצאים את שאול ואת שלושת בניו, נופלים בהר הגלבוע ויכרתו את ראשו. את ראשו הם שולחים לפלישתים, ואת כליו ואת גווייתו תקעו בחומת בית שען. הם כאן, אתם רואים את בית שען למטה? זה העיר בית שען, בקצה, בקצה. בקצה, בצד ימין. זאת כבר בית שען. בית שען הייתה עיר מצרית, עיר כנענית, ועכשיו הפלישתים משתלטים עליה, הם שולטים עליה, הם שמים בחומת בית שען, בית שען, ואז וישמעו אליו יושבי יבש גלעד. אתם רואים את העמק למעלה, יש ודי, זה ודי יבס, מעל מהמשך, ולבית שען יש שם בצד ימין, יש קניון, ודי. הוודי הזה עולה עד למעלה, הוודי הזה נקרא ודי יבס, למעלה, יש חורבה גדולה שנקראת חיר בית יבס, זה יבש גלעד, כך היא מזוהה, למעלה על ההר, על הרי הגלעד, יבש גלעד, את אשר עשו פלישתים, ויקומו כל איש חי וילכו כל הלילה ויקחו את גוויות שאול ואת גוויות בניו מחומת בית שען. למה הם מוסרים את נפשם כדי להביא לקבורה? שריפה, אנחנו לא בדיוק יודעים. שאול הגן עליהם. למה? שאול הגן עליהם. לא רק שהוא הגן עליהם, זוכרים? יש כזה. מה קרה בפילגש בגבעה? בני בנימין מתחתנים עם אנשי יבש גלעד, כנראה זה... גם דווקא אנשי יבש גלעד הם המורדים, הם לא השתתפו במלחמה וכולם נהרגו. חוץ מ... אבל... כן, בדיוק, הם נותנים, בדיוק, אנשי יבש גלעד מתחתנים, הם אומרים, הם לא באו למלחמה, הם מתחתנים עם בנות שבט בנימין, אז יש קשר משפחתי, כנראה הקשר הזה קדום יותר, אבל בעיקר שאול, כמו שאמר דוד, שאול, בתחילת מלכותו, שאול מציל אותם, את יבש גלעד. בקיצור, הנה הם גומלים טובה, תחת טובה, ויקחו את עצמותיהם, ויקברו תחת האשל ביבשה, ויצומו שבעת ימים, ועכשיו אנחנו מוצאים את הדף. הם שורפים את העצמות. השורפים כנראה הם שורפים את הכלים. הפירושים אומרים שמלך אין משתמשים. אבל כל הפרשנים, כן, כן. הפרשנים לא מקבלים את זה. כתוב בפסוקים שורפים, אני לא סתם לדעת. הפרשנים לא מקבלים את זה. רבותיי, למי אין עוד דף? קחו, קחו דפים, קחו. קחו, תחלקו את הדפים. מהצד השני. היו שרפות כדור של שורפים. תחלקו, תחלקו אחורנית למי שאין זה שלי. לחלק, לחלק. למי שאין דף, תראו איך נתן אלתרמן, זה שלי. כן, תנ"ך, אפשר לשים פה את התנ"ך, תודה רבה. תראו איזה דבר, איזה שיר יפה
יצא לנתן אלתרמן. לכולם יש את הדף ביד, גם למטה? איך הנוף למטה? יפה, אה? רבותיי, אני מזהיר את כולם שלא לגוע באף סלע, לא להרים אבן, יש נחשים, נכון? מתחת לאבנים, לסלעים, הרבה פעמים יש פה צפה, האזור יבש, תחילת הקיץ. אלתרמן כותב את השיר הזה אחרי התבוסות הקשות של חטיבת הראל, בלטרון, בנבי סמואל, אותם אתרים, בגבעת הרדאר, מאות לוחמים נהרגו, תבוסה מוחזת במלחמת העצמאות, מלחמת ששת הימים, בלי שום יריעה, כבשו ביום אחד אותה חטיבה, חטיבת הראל, אבל במלחמת השחרור, במלחמת העצמאות, וחטיבת הראל נכנסת לדיכאון נורא. זהו, תבוסה אחרי תבוסה. פה 38, פה 24, בלטרון 250, מאות הרוגים, תבוסה אחרי תבוסה. המורל בחטיבת הראל, והמלחמה בעיצומה, עדיין הצבא המצרי פולש, והלגיון הירדני מחזיק בלטרון. איך מרימים את המורל? ואז נתן אלתרמן כותב את השיר הנפלא הזה, שהוא כל כך יפה, מה קורה לעם אחרי תבוסה? והוא לוקח את התבוסה של שאול. הנה נקרא את השיר, איזה שיר יפה. הנה תמו יום קרב וארבו. הנה תמו יום קרב וארבו, המלא זעקת מנוסה. את המלך נפל על חרבו, וגלבוע לבש תבוסה. מבחינת אלתרמן זה לא גלבוע, אלא נבי סמואל והרדאר ולטרון. תבוסות אחרי תבוסות. ובארץ עד שחר קם, לא נדמו פרסות ארץ, ונחירי רמחו בדם, מבשרים כי הקרב נחרץ. והוא נחרץ, אבל לא לטובת עם ישראל. כמו שקרה במלחמת העצמאות. תדעו לכם, עד ההפוגה הראשונה, המצב של צה"ל היה קשה ביותר. המצרים מנצחים, הירדנים מנצחים, ירושלים מנותקת. עד ההפוגה הראשונה, המצב קשה ביותר. באבריק בית שני, באבריק על הרים אור יום, בהרץ אל מפתן אמו, ובנופלו לרגלי אדום, את רגליה כיסה דמו. זה מה שהיה במלחמת העצמאות. יום יום מגיעים שליחים אל המשפחות. זה קרה לצערנו גם בששת הימים, זה קרה אחר כך בכל המלחמות. מגיע המבשר ומודיע נפל. חייל, בנופלו לרגלי אדום, את רגליה כיסה דמו. את רגליה כיסה שני, ויהיה האפר שדה קרב, ובדברה אליו, קומה בני, היא מנסה לעודד אותו, מנידמה חשכו עיניו. ויספר לה יום קרב וארבו, איך המלך נפל על חרבו. אז אמרה לו לנער, שימו לב, האם מעודדת את הלוחמים. האם. אז אמרה לו לנער, דם את רגלי אמהות יחס. אבל שבע יקום העם, אם עלי אדמתו יובס. מי שכאן חכם יודע ששבע זאת... כל צדיק וקם. לא, לא, לא. איזה חטיבה הובסה בלטרון אחרי הראל? חטיבה שבע, שבע. חטיבה שבע הובסה, כמובן, כמו שדוד אומר, שבע יפול צדיק וקם. שבע יקומה. כל התבוסות לא יפילו אותנו. שבע יקום העם עם עלי אדמתו יובס. כל עוד אנחנו מאמינים, וזה תמיד אלתרמן אמר, אם עם ישראל מאמין שזה אדמתו, ולא פלסטין, הוא יקום. אם הוא מאבד את זה, הוא לא יקום. ולכן אלתרמן מדגיש, אם עלי אדמתו, כל עד אנחנו מאמינים שזו אדמתו של העם, ותראו את ההמשך, את המלך פקד הדין, אך יורש לא יקום עד עת, כי עלי אדמתו השעין את חרבו שעליה מת. אתם רואים איזה מילה חוזרת? פעמיים? איזה מילה חוזרת? אדמתו, כי עלי אדמתו, כי עלי אדמתו.
עם שמאמין שזאת אדמתו, בסופו של דבר ינצח. ואכן הוא ניצח, כה דיברה וקולה הרעיד, ויהי כן וישמע. מי זה דוד? בשביל אלתרמן? דוד בן גוריון. וישמע דוד. ברור שבהקשר ההיסטורי, תראו אלתרמן איך הוא משחק כאן. שבע זה חטיבה שבע. דוד זה כמובן דוד, דוד הוא זה שמושיע את עם ישראל מהפלישתים. אבל מה קורה פה עם הדבורים? מה קורה עם הדבורים? אל צלם אותי ככה עם הדבורים. אבל וישמע דוד, אין שום ספק. קודם כל, באמת, מבחינה היסטורית, דוד מצליח לחסל את הפלישתים. זוכרים? איפה ראינו שהוא מכה את הפלישתים בפעם הראשונה? בטיול שעבר איפה? בעמק רפאים, מכה אותם פעם אחרי פעם, מניס אותם, אחר כך כתוב, ויך את פלישתים, ויקח את מדי גאמה, טק, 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 גומר אותם. צ'יק צ'ק. אבל שמואל בית, היי, יש פלישתים. ואחר כך יש בשמואל בית ח' מתי גאמה. לא, הוא שולט עליהם, הוא שולט, מציב שם נציבים. כה דיברה וקולה הרעיד ויחן וישמע דוד. נתן אלתרמן כל הזמן אומר, יש לו שיר מפורסם, שאומר, אם אנחנו, אם השטן חלילה ירצה להפיל אותנו, הוא יכניס לנו למוח, שזה לא אדמתו של עם ישראל, אלא זה פלסטין. ברגע שיתחילו לדבר על פלסטין, ועד השטח פלסטיני, והגדה, והשטחים, שם תתחיל המפלה. ויש לנו מזל באמת, יש לנו מזל, ברוך השם, שיש ממשיכים, יש בני דוד, וישמע דוד, יש בני דוד שממשיכים עם המורשת הזאת, של דוד המלך, שהבסיס שלה עלי אדמתו השאין. שיר יפה. תראו כמה יפה לוקח אלתרמן את התנך ומשתמש בו כדי לעודד, להרים את המורל ולעודד את הלוחמים בשעה קריטית במלחמת העצמאות.